מבין, הנה, אחד, הגענו לאחד. אבל מצד שני, ברגע שהגעת לאחד, אז אתה גם תמיד רואה את השתיים, כי יש גם משהו שהוא לא מהות. כי אין רק מהות. תראה, מצד אחד חייב להיות שיש מהות. בראש שלך אתה מדמיין שיש מהות. אתה כאילו לא יכול להשתחרר מהמחשבה שאומרת לך שיש מהות אחת. תראה, בראש שלך, אתה רואה שולחן, אתה רואה רצפה, אתה לא יכול לברוח מהמחשבה שאומרת לך שהמהות שלהם היא אחת. אתה לא יכול לברוח. Okay. אבל מצד שני, אתה גם לא יכול לברוח מהמחשבה שאומרת שיש משהו חוץ מהמהות הזאת. ולכן זה אומר שזה לא אחד. זה ברור, אבל יכול להיות שזה בגלל מגבלה אנושית שלנו, לדבר על זה... מהצד שלך, עזוב אותי, מהצד שלך עכשיו. Okay. קודם כל מהצד שלך. Okay. מהצד שלך, אתה לא יכול לברוח מכך שזה אחד, ואתה לא יכול לברוח מכך שזה שתיים. נכון. אבל כשאני מסתכל על זה מתמטית... כי אם זה רק אחד, אז לא יכולת להגיד שזה אחד. מסתכל על זה מתמטית, בסופו של דבר השניים האלו הם אחד. אני לא מסכים איתך. ברגע שאמרת הם אחד, פירושו שזה גם לא אחד. אתה לא מבין שאם זה היה רק אחד, אז לא היה משמעות להגיד שזה אחד? תראה, מתי פעם האחרונה שאמרת שיש פה יד אחת? אני מבין מה שאתה אומר, אבל השאלה היא... תקשיב. שניהם אחד? כן. זה אחד? כן. יפה. כשאני אומר לך שזה אחד, אני אומר לך שזה אחד, אתה חובד אותו דבר? נפרדות, כן. נפרדות אני חובד שזה נפרדות. אתה? כן. תראה, יש מקום שאתה... בסדר, אבל בעולם שלך. אם אני אומר לך שזה אחד, או שאני אומר לך שזה אחד, זה שונה. זה אחד במהות, זה אחד אחד. אז תסתכל, מתי פעם אחרונה שאמרת למישהו, אתה יודע, זה בכלל אחד, היום. מתי פעם אחרונה שאמרת על דבר אחד שהוא אחד, אף פעם. תבין? ביום יום, אתה הרבה פעמים אומר לאנשים, תקשיב, זה בכלל אחד. מה, אתה לא רואה שזה אחד, אתה לא רואה שזה לא משנה, אתה לא רואה שאין הבדל. אבל מתי פעם האחרונה שעמדת ליד כיסא ואמרת למישהו, אתה יודע, יש פה כיסא אחד. אתה יודע, זה לא חמישה כיסאות, זה כיסא אחד. לא אמרת את זה למה, למה? כי אם זה אחד, לא צריך להגיד שזה אחד. נכון, כי... עכשיו, אני כרגע מדבר בשפה של תולעת, עם מחשבה של תולעת. ואז אני באמת אומר אחד ולא אחד. אבל אם אני מנסה לחשוב מעבר לקופסה שלי, אז אני רואה את הדברים כמו שאמרתי. כדי להעביר לך את הרעיון, אני נאלץ להשתמש במילה אחד. יכול להיות שאני לא הייתי צריך לדבר איתך, אז לא הייתי בכלל להשתמש במילה הזאת. אני לא מבין מה אתה אומר. מה אתה מנסה לומר? אתה מנסה לומר, זה שאמרתי שזה אחד, זה רק לצורך דיבור. בדיוק, לצורך... אבל יש לזה משמעות או אין לזה משמעות? אם אין לזה משמעות, אז זה לא מעניין. ואם יש לזה משמעות, גם יש משמעות לשתיים. תקשיב, בעולם של האין שכל, אז אין שאלה, אין תשובה, אין אחד, שתיים, אין שלוש, בסדר? בעולם של היש שכל, מצד השכל שתראה, מהצד שאין כלום, לא, לא מצד שאין כלום, מהצד שאתה לא יודע שום דבר, נגמר הדיון. Okay. מהצד שאתה יודע, אז אתה יודע שזה אחד, ואתה יודע שזה שתיים. וזה מה שגורם לך לא לדעת. מה אתה אומר? אתה מבין מה אמרתי? יכול להיות שזה אף אחד וגם שתיים לא יודעים לדעת. עוד פעם, אם אתה יודע משהו, ואתה יודע את ההיפוך שלו, רק אז זה גורם לך לא לדעת. כדי לא לדעת, אתה צריך לדעת שני דברים הפוכים. הבנתי. אתה יכול לדעת באמת, כאילו לדעת. כדי להיות בחוויה שאתה לא יודע, אתה צריך לדעת את שני הדברים ההפוכים בוודאות של חוויה אחרות. חוויה של ידיעה. אם אתה יודע שזה טוב, ואתה יודע שזה רע, אתה בבעיה. אבל אם אתה יודע 100% שזה טוב, ו100% שזה רע, אז מה אתה בעצם יודע? כלום. תראה, נניח אני אומר, זה גם אחד וגם הרבה בו זמנית. זה גם אחד וגם הרבה בו זמנית. גם וגם. אוקיי. עכשיו יש פה בעצם סתירה. למה? למה? הנה, הכוס הזאת היא גם מלאה וגם ריקה. ראית את הסתירה. היא נוכחה. אבל אם היא תאמר לך, היא גם רק ריקה, וגם רק מלאה, אז היא סתירה. אבל היא סתירה מצד השכל, אז מה? תביא את ההבדל, תקשיב. הכוס הזאת היא גם מלאה וגם ריקה. עכשיו, אתה יודע שהיא מלאה חלקית, ואתה יודע שהיא ריקה חלקית, ואתה יודע שהיא גם מלאה וגם ריקה. נכון? אתה יודע את כל זה, בשכל אתה מבין שהיא ריקה, אבל שהיא מלאה. אני אומר אחרת, אני אומר, היא גם רק מלאה וגם רק ריקה. אבל להגיד... אבל נגיד אני יודע שהיא גם רק... עכשיו תראה, אתה יכול לדעת שהכוס ריקה בשכל, אתה יכול לדעת שהכוס מלאה בשכל, אתה יכול לדעת שהיא גם ריקה וגם מלאה בשכל, אבל אתה לא יכול בשכל לדעת שהיא גם רק ריקה והיא גם רק מלאה. זה אתה לא יכול לדעת בשכל. ואם אתה תגלה שהיא גם רק מלאה וגם רק ריקה, זה יגרום לך לא לדעת מהי. אוקיי,
אוקיי, אז בואו נחזור רגע לסיפור המציאות. המציאות היא גם רק אחד, וגם רק הרבה. בסוף, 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 גם רק אין הבדל בין הדברים, וגם רק יש הבדל בין הדברים. אפשר להגיד משהו לגבי זה? כן. שגם כן, בהתפרשות שלי בעניין הזה, זה עדיין, זה נראה כמו... זה נראה כמו קו ישר, אבל זה לא קו ישר. זאת אומרת, מה שאתה אומר עכשיו, אני יכול לפרק אותו, לעשות אותו אינסוף אופציות, עם מה שאמרת, וזה עדיין לא יהיה באמת הדבר עצמו. אתה מבין מה אני מתכוון? התחושה שלי מזה שזה עדיין כאילו כמו, זה נראה כמו קו ישר, אבל זה עם זיגזוגים, זה לא בדיוק כמו קו ישר. כאילו, כשאתה אומר... אני לא אומר קו ישר, אני אומר באותו רגע תבין שזה רק זה ורק זה ההיפוכים. אני אומר, כשאתה אומר, כשאתה אומר עכשיו, כשאתה אומר איזה משפט, איזה קש, גם אם אתה אומר את הקש עצמו עכשיו, הוא ניתן להפוך אותו כאילו. זה עדיין ניתן להפוך, ניתן להפוך. גם מה שאתה אומר, אל תסתבך, אל תסתבך. אי אפשר להפוך אותו. תקשיב, יש משהו שאי אפשר להפוך אותו. עד לסוף. אי אפשר להפוך אותו. נסביר לך. אם אתה לא מבין, לא. אם אתה מבין חלקית את מה שאמרתי, אתה אומר, בוא נהפוך, בוא נהפוך, בוא נהפוך, בוא נהפוך. אבל אם יהיה לך רגע שאתה 100% תבין שיש, ו-100% תבין שאין, לא תוכל יותר משם להתקדם. אתה כאילו... בדמיון מדמיין, אתה אומר, כן, הנה, יש פה עוד דבר, בוא נהפוך אותו, בוא נהפוך אותו, בוא נהפוך אותו, בוא נהפוך אותו עד הסוף. אבל אם אתה תגיע לרגע מסוים, שאתה תחווה, שגם רק יש, שגם רק משהו קיים, וגם רק שום דבר לא קיים, גם רק יש נפרדות, וגם רק יש אחדות, אם אתה 100% תתמלא בחוויית הנפרדות, ו-100% בחוויית הנאחדות, בו זמנית, אז אתה פשוט לא תדע כלום. ומשם אתה לא יכול יותר להפוך. אתה לא יכול להפוך, אתה לא יודע כלום, אי אפשר יותר להתקדם. כאילו כשאתה לא יודע עד הסוף את זה, אתה עוד יכול לשחק עם זה. אבל אם אתה 100% תהיה ב, אני בטוח שאין פה שום דבר, ואני בטוח שיש פה משהו, אז אני לא יודע כלום. ומשם אתה לא יכול להתקדם יותר. השאלה שאני שואל, אני מבין מה שאתה אומר, נראה לי ככה, אבל השאלה שאני שואל זה שכשבן אדם יוצא משם, לפחות כמו שאתה אומר, כי הוא לא יכול לדבר משם, כי הוא מדבר משם, אז כבר יש נפרדות. אתה בטוח. עזור, אחרי שהגעת לשם נגמר הדיון, סדור עניין. אני רוצה להגיד עוד משהו בנושא הזה. יכול להיות... את לא הבנת שזה גם ההפך? מה אכפת לך, זה גם ההפך. אתה לא מדבר משם, אבל הוא גם מדבר. גם הדבר וגם יקוחו, נו, כן, מה? יכול להיות שאנחנו בעצם מדברים על קטגוריות שונות, באחדות ובנפרדות. האחדות, אם ניקח נניח לתורת הקבוצות המתמטית, האחדות זה הקבוצה. נו. והנפרדות זה האיברים שיושבים בתוך הקבוצה. נניח. עכשיו, זה בעצם שני דברים שונים. זה קבוצה וזה האיברים. זה הפאזל וזה החלקים. בדיוק. אז האחדות זה כאילו הפאזל כולו ו... הפאזל כולו הוא כלום, והחלקים שלו הם החלקים שלה. החלקים לא החלקים שלו, כלומר זה שני דברים שונים. וזה יכול להסביר את ה... ואתה אומר, ושיש קבוצה שמכניסה לתוכה את הקבוצה ואת החלקים. כן, יכול להיות מצב כזה. אבל אז במילה היא נפרדת מהתתים שלה. נכון, היא נפרדת מהקבוצה הראשונה וגם... ומהחלקים. וגם מהחלקים. תקשיב, יש לנו פאזל. כן. יש לנו, נגיד, כוס. חצי מלאה, חצי ריקה, אחדות נפרדות. יש את הכוס עצמה שהיא ישות אחת שכוללת בתוכה את שניהם. נכון. אבל ברגע שאמרנו שהיא כוללת את שניהם, היא הוגדרה על ידי משהו אחר שהוא לא היא. אז היא עוד פעם לא סך... שום דבר מוגדר לא יכול להיות סך כל הדברים. אתה לא יכול לחשוב על סך כל הדברים. לא, אבל... לא יש לך באיזה דרך. אבל ברגע שאתה כולל בתוך הקבוצה את הקבוצה, אז כבר אתה מגיע לאותה קטגוריה של הקבוצה הראשונה. כל עד אתה שומר על קבוצה באיברים בנפרד... אבל ברגע שאתה לא מבין, ברגע שאמרת זאת הקבוצה, ממילא כבר היא סוג של איבר בקבוצה שעוטפת אותה? היא יכולה, איבר גם יכול להיות קבוצה. נכון? אבל אם אתה מגדיר פה עגלה... אבל אין סוף, אבל אין סוף... לא, אין, אין, ובסוף יש קבוצה אחת של הכל. אם אני אומר, הקבוצה שמכילה את כל האיברים, אז אני לא יכול פתאום להמציא איבר חדש שלא היה קיים קודם. יש, המצאת עכשיו. כן. כשאמרת הקבוצה שמכילה את כל האיברים, היא המצאת איבר חדש. זה האחדות. לא, אבל זה עצמו חדש, זה עצמו דבר נפרד. לא, אני מתחיל מאפס, הקבוצה שמכילה את כל האיברים, זאת האחדות. כן. החבר שלי בסדר. לא, אבל לא יכול להיות כזה. למה? שמרת קבוצה שמכילה את כל האיברים, ועכשיו בעצם הגדרת דבר שהוא לא משהו, שהוא לא היא. אז כבר יש לנו עוד פעם שניים, זה עצמו איבר. כבר נפרד. שמכילה את כל הזה, זה כבר צד. כשאמרת, אוקיי. שאתה עושה קונטרול A,
אתה לא עושה קונטרול, אלא קונטרול יצר. לא, בהנחה שהאיברים זה משהו שאי אפשר להוסיף לו פתאום. אבל עכשיו הוספת. האיברים קיימים כבר? אין אפשרות. מה? בוא נגיד, כל האיברים כבר קיימים? כל האיברים קיימים. עכשיו, האם אני יכול פתאום להוסיף לכל האיברים שכבר קיימים להוסיף עוד איבר? אתה לא מוסיף, אתה רואה? אני יודעים מה אתה שואל, אנחנו נמצא לך את התשובה. תקשיב. תמצא, כן. מה אתה אומר, האם כל האיברים קיימים? גם אם זה אינסופי הם קיימים? כן ולא. לא, כן ולא. אני יכול פתאום להוסיף לאיבר חדש שלא היה קיים? כן, גם כן וגם לא. בצד אחד לא, כי איך יכול להיות חדש? בצד שני כן, ברגע שהגדרת אותו הופך להיות חדש. אבשלה, בוא נניח שלא, נו. תקשיב, במוח אתה לא יכול בסוף להגיע לרק אחד. אתה מנסה להגיע בסוף לרק אחד. לרק לא, אני כן יכול להגיע? לא, זה מה שאני אומר שלא. כי ברגע שאמרת משהו, אז הוא לא סך כל הדברים. האם זו לא מגבלה של המוח שלנו, בעצם? האם במציאות האובייקטיבית אי אפשר להגיע לרק אחד? תראה, רבי נחמן... האם במציאות האובייקטיבית רק אחד? שיהיה מעניין יותר, רבי נחמן אומר, אחד מהחמישה דברים שיש הבדל בין התפיסה של האלוהים לתפיסה שלנו, שהבן אדם לא יכול לחשוב על דבר שאין לו סוף ואין לו תכלית. אתה לא יכול לחשוב על כמות בלתי מוגבלת של דברים, ואלוהים יכול. אבל זה לא בשכל. אבל זה לא בשכל. הרגיל. תראה, אתה צריך גם לחוות את זה כאחד וגם לחוות את זה כשתיים, כי יש פה בסוף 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 אתה מגיע למסקנה שזה אחד, ואף על פי כן זה לא הצלחת להגיע לאחד, כי הוא עצמו נפרד משאר הדברים. אז זה סיכום. הסיכום הוא שאי אפשר לחוות רק אחד, צריך לחוות, אני מחויב בעצם, תמיד אני יכול גם את הנפרדות. למה? לא רק לאחזור. עצם זה שאתה אומר, אני אחווה משהו. כי בעצם מדבר על אחד או אחווה, זה כבר... אם אמרת, אני חווה איקס, אם אמרת, אני חווה איקס, פירושו, אני יודע מה זה ההיפוך שלו. רק כשאתה לא יודע שום דבר, אתה לא באחדות. אתה באין הבדל בין אחדות לנפרדות. אז אומר בעצם שאנחנו לא יכולים לדבר על אחדות... יכולים לדבר רק עד שלב מסוים, מעבר שלב מסוים, אנחנו לא יכולים לדבר. אנחנו יכולים לדבר מה שאנחנו רוצים, רק צריך להבין על מה אנחנו מדברים. אנחנו יכולים לדבר. אמרתי, אנחנו יכולים לדבר על מה שאנחנו רוצים, רק שנבין, אנחנו כן מדברים אחדות נפרדות, רק צריך להבין שבסוף זה אין הבדל ביניהם. לא, אמרת עוד משהו, אמרת כאילו רק בשתיקה, ואין הבדל ביניהם. אחר כך תשאר אותי. טוב, נניח, את זה הבנו? מה את הבנת מזה? מה הבנת מזה לשאלה ששאלת קודם? כי זה תשובה למה ששאלת קודם. אני לא יודעת כך, זה מתקשר ל... מה את שאלת קודם? אמרת, הבנתי שבסוף זה אחד, איך אני מבינה שאין הבדל בין האחדות לנפרדות? אבל זה מה שהסברתי לו. שבשכל הרגיל אתה לא יכול להבין שזה, אתה לא יכול לתפוס את זה, זה או שזה משנה או שזה לא משנה, אתה לא יכול להגיד זה גם משנה. תראי, בשכל הרגיל את יכולה להגיד שזה משנה, שמשנה מה אני עושה, את יכולה להגיד זה לא משנה מה אני עושה, ואת יכולה להגיד שזה 50% משנה ו-50% לא משנה. אבל בשכל הרגיל את לא יכולה להגיד זה 100% משנה ו-100% לא משנה, זה אי אפשר. אז תביני, זה הלימיט של השכל. בשכל את יכולה להבין איכשהו שזה משנה, איכשהו להבין שזה לא משנה, ואיכשהו להבין... תראה, בוא נחדד את זה יותר. בשכל את יכולה להבין 99.9% שאין משמעות לחיים. את יכולה להבין 99.9% שיש משמעות לחיים, לא 100. ואת יכולה גם להבין ש-50% יש 50% אין, או במילונים שונים, אבל את לא יכולה להבין ש-100% יש 100% אין. בו זמנית. בסדר, אבל כל זמן שאת בשפיות שלך... רגע, אתה יכול לראות ריק, אתה יכול לראות מלא, אתה יכול לראות חצי ריק, חצי מלא, אתה יכול לראות רק ריק ורק מלא בו זמנית. זה מה שאמרתי. אתה לא מוכן. אמרתי 50-50 וכל מה ש... לא דווקא 50.